sucaria nele. Ele está sucaria. Ele está מה שצריך להגיע, על מנת להגיע לרקיע. יהיה בריא. פרנסה, סגן אחים המועלך, נזכר את השם של תורת הצדיק רבי נצלם, אתה כתוב בכל הצאצאים. נחמן. נחמן נורא, שיזכה לחופה ולמעשים טובים. זה היה לי לך לזבן, והילד הזה ילך להפסה. איזה כיף. מה אתם עושים? מפיצים. מה אתם מפיצים? Ah, Dhiros, vote for Saba. Saba's not. Vos? Yes, Miflagas, Saba? Miflagas? Loma bin Miflagas, Nana. Don't put this on the internet. This is not funny. It's not funny. It's Nana is funny. What does this make, Nana?